אז בואי נטייר בארץ ישראל, שלא נשכח לרגע את המורשת. אאוץ'. תשמע, אני לא יודע איך זה בעתיד, בהווה, אתה לא יכול לפתוח פורטל זמן ולקפוץ לתוך כביש סואן. האמת היא שניסיתי ללחוץ ישר לתוך האוטו שלך, אבל לא תזמנתי נכון. לא זכרתי שאתה נוהג כל כך לאט. כאילו שאתה נוהג יותר טוב. אני בכלל לא נוהג. בעתיד שוללים לך את הרישיון כי אתה נוהג לאט מדי. אה, כן? כן. סבבה. תחזיק במשהו, אני מגביר ל-40 קמ"ש. סטויקי! אל תצעק עלינו, אני פה ליד! תקשיב לי טוב, אין לך זמן. החופש נגמר בחצות ועדיין לא ניצלת את הזמן כדי לבקר באף אתר מורשת. אז? תראה את זה. כל הצופים שלך הלכו לבקר באתרי מורשת, רואה? הנה טל שחר כהן בבית בן גוריון. זה הפך להיות הטרנד הלוהט של קיץ 2016, ואתה פספסת אותו. מה הביג דיל? אני אלך, אני אצלם מחר. לא, סויקיס, אתה חייב ללכת להצטלם היום, אחרת אתה תהיה האחרון לקפוץ על הטרנד. זה כמו להיות הבן אדם האחרון שמעלה ליוטיוב סרטון שלו רוקד גנגרם סטייל. ואז אתה כבר לא תהיה היוטיובר המגניב, מוביל הטרנדים שאנחנו. כן, בגלל שלא העליתי תמונה מאתר מורשת, אני לא היה היוטיובר מוביל הטרנדים המגניב שאנחנו. אוי לא! זה מתחיל! מה? המגניבות! מה? מה הייתה? היא נעלמת! מה קורה פה? העתיד שלך משתנה, סויקיס. במקום להיות יוטיובר מצליח, אתה הופך להיות נציג של חברה לשיווק פאוצ'ים! תראה! הם אפילו לא כתבו את השם שלנו, נכון? אוקיי, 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 שכנעת אותי, נוסעים לאתר מורשת. מה האתר הכי קרוב? תן לי! בית העצמאות. בן אדם, אתה חייב להיכנס לכושר בשנים הקרובות. מהר, 4 דקות לחצות. סלפי עם הרצל. נו, מה עכשיו? מי את? עדי. מה את עושה? נו, אני רוצה גם תמונה, אין לי זמן, סיפור ארוך, חייב. כשאני אסיים. שלום, פאוץ' בעם, מדבר שחף, איך אני יכול לעזור? לא, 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 לא. אין לי זמן, זה סויקיס, הצלחנו! המגניבות חזרה! עשינו את זה! הצלחנו, הספקנו בזמן! הגיע הזמן שלי ללכת, ילד. זכור תמיד את המורשת שלך, סויקיס. כי אם לא תדע מאיפה באת... לא תדע לאן אתה הולך. רגע, אני מעתיד. אני אראה אותך שוב? אנחנו עוד ניפגש בעתיד. אף פעם לא הבנתי את הקטע הזה.